אולי אני לא גבוה כמו ג'ירף, אבל כשאת איתי הלב שלי נשרף. אולי אני לא מהיר כמו פרפר, אבל כשאת איתי הלב שלי נשבר. לי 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 לי. מה זה כזה קרוע? הביאו מישהו! מיטל? רחלי! מישהו שם! מיטל, לא לחשוב. שלומי, מה אתה עושה פה? שמעתי צעקות, יש לי מפתח ספר. יואו, איזה מזמן, אני כבר שעה צועקת. היי, מה, רק שלנו? מה הולך פה? תגידי לי. תכלס, מה רע לי להישאר באמבטיה? אה? מה זה, זה מהחתונה? כן. האמת שיש פה אחת תמונות שלך. די. טוב, שלומינה, מה זה הצלת אותי? תודה. אני פשוט חייבת לעוף. אני מאחרת. תודה, תודה, תודה. בטח, בטח. ביי.